ברוכים הבאים לספרדר, המערכת החכמה לניהול מערך יחסי הציבור ושיווק העסק בהליך אוטומטי פשוט, המאפשרת לכם, בעלי העסקים, לפרסם את העסק בתקשורת, דרך המחשב או המובייל, ולהגדיל את קהל הלקוחות והחשיפה ברשת. מוכנים? בואו נתחיל. היכנסו לאתר שלנו, spreader.io. בעמוד הבית בחרו את סוג ותחום העיסוק שלכם. אני בוחרת במסעדנות ומסעדה. לחצו על כפתור צרו הודעה לתקשורת. כעת מופיע עמוד הקריאייטיב המאגד עשרות הודעות מקצועיות. בחרו את סוג ההודעה שאותה תרצו לשלוח לכלי התקשורת השונים. אני בוחרת בהודעה השקת מנה חדשה. אם עיניכם משתמשים רשומים, אנא מלאו את הפרטים המלאים והנכונים בחלונית זו. אתם כבר לקוחות ספרדר? התחברו עם שם המשתמש והסיסמה שלכם. בשלב הראשון, הזינו את פרטי העסק המלאים, והם יישמרו במערכת. פרטים אלה יישלחו עם כל הודעה לתקשורת. אגב, תוכלו לערוך הפרטים בכל עת דרך פרופיל העסק. נגיע לשם בהמשך. לחצו על כפתור ההמשך. כעת, הגעתם לשלב בניית ההודעה שבחרתם. תוכלו לראות את הבחירה שלכם כאן. זכרו שתמיד יש לכם הסבר מצד שמאל של העמוד, שאומר לכם בדיוק מה אתם צריכים לעשות. הנה את כל הפרטים בצורה המדויקת ביותר, על מנת להגדיל את הסיכויים בפרסום תקשורתי. בפירוט המנות, למשל, כדאי להיעזר בתפריט המסעדה. זכרו, בעזרת ספרדר יש לכם קשר ישיר לכתבים. ספרו להם בדיוק את מה שאתם רוצים שיפורסם. תמונות באיכות גבוהה תמיד עוזרות. פרטו על הנראה בתמונה, וכמובן, אל תשכחו קרדיט לצלם שצילם אותן. כשסיימתם לחצו על ההמשך. והנה, תוך שניות אחדות, הודעה לתקשורת מקצועית שנכתבה על ידכם. בשלב השלישי והאחרון תוכלו לשנות את ההודעה כרצונכם, בלחיצה על כפתור ארוך. תוכלו גם להוסיף הערות לצוות יועצי התקשורת של ספרדה, שיעזרו לטקסט שלכם לצאת בדיוק כפי שאתם רוצים. ההודעה לשביעות רצונכם? יופי! סמנו את אבי הקטן למעלה לאישור ולחצו על שלח. כל הכבוד, הפכתם רשמית לחברת יחסי הציבור של העסק שלכם. אם אתם רוצים להוציא הודעה נוספת, לחצו על כפתור, שרו הודעה נוספת. אם אתם רוצים לעקוב אחר ההודעות שהוצאתם, לחצו על כפתור הודעות שנשלחו, או לחצו על תמונת פרופיל העסק. כאן, אגב, תוכלו לערוך את פרטי העסק בכל עת. בלשונית הודעות שנשלחו לתקשורת תוכלו לעקוב אחר הפרסומים ואף לנהל את מערך יחסי הציבור שלכם. אם תיכנסו להודעה שנמצאת בעמודה התפרסם בתקשורת", תוכלו לצפות בפרסומים ואף לשתף אותם ברשתות החברתיות של העסק. חשוב לציין, ספרדר תמיד איתכם. המערכת תתקשר דרך אפליקציית וואטסאפ ותייעץ לכם איך, מה ומתי לפרסם את העסק בתקשורת. כמו כן, המערכת תייצר עבורכם תוכנית עבודה תקשורתית מקצועית המאגדת עשרות הצעות מגוונות לפרסומים בתקשורת לפי המסלול שבחרתם. המערכת גם תפיק עבורכם דוח סיכום תקשורתי המשלב את הפרסומים שלכם, אחוזי החשיפה והמלצות לעתיד. פשוט, נכון? אנחנו מאחלים לכם המשך שימוש נעים ובהצלחה. צוות ספרדר